שם ורק פה. מה? מי? אתה לא יכול אפילו לחשוב על ההיפוך בכלל. יפה. עכשיו, אבל מה האמת? האמת היא שאתה לא מסוגל להבין שאתה גם רק פה וגם רק שם. אבל זה עדיין לא אומר שזה לא ככה. זאת אומרת, אני בחוויה שלי, אני בחוויה שלי לא יכול לדמיין אפילו, אפילו לדמיין אני לא יכול, שהדלת הזאת נמצאת רק פה, וגם שם. ובאותו רגע בדיוק היא נמצאת רק שם. למה אמר כזה? כי את זה את לא יכולה לדמיין. כי לדמיין שזה גם פה וגם שם, את יכולה, את משכפלת, שק, שמת. בדמיון, את מדמיינת את זה עוד פעם. אבל לדמיין שזה רק פה ורק שם באותו רגע. אי אפשר, כי אם זה רק פה, איך זה רק שם? נכון? נכון? טוב, אני לא אומר רק, אני לא... רק פירושו, מה הדבר שאת לא מסוגלת לדמיין? שני הפכים. לדמיין שיש פה דלת את יכולה. לדמיין שגם פה יש את גם יכולה. האם זה סותר? דוגמה, יש פה דלת? עכשיו את רואה את הדלת ששם, רואה אותה פה? לא. אבל את יכולה לדמיין אותה פה. אה? את יכולה לדמיין. אבל יש משהו שאת לא יכולה לדמיין. את לא יכולה לדמיין שהדלת נמצאת רק פה וגם רק פה. כן, כי או שהיא פה או שהיא פה. או שהיא לא, אלא רק. כן, או שהיא רק פה, לא, לא, לא. או שהיא פה, לא, לא, או שהיא פה, או שהיא פה או שהיא בשניהם. אבל לא יכול להיות שהיא רק פה וגם רק. יש פרק בספר שנקרא גם רק. נכון? יש פרק בספר שנקרא מה זה גם רק. לא מילה אתה מדגיש את הגם רק. כי זה פרדוקס. כי זה לא גם פה וגם פה, זה רק פה. וזה רק פה, וזה בו זמנית. כן. זה לא גם וגם. אני בודק, מה הדבר הכי שאתה לא יכול... גם רק הדלת פה. לא, לא, לא גם. להגיד שיש פה, תסביר. אוקיי, להגיד שיש פה דלת, וגם פה יש דלת, את אותה דלת אפילו. זה אפשרי לדמיין. לא, את אותה דלת את לא יכולה. אני יכולה להגיד דלת דומה. דומה. לא, את אותה דלת, את אותה דלת זה כבר הרק. לא, נגיד, העתקתי אותה בצורה... קופי פסט. כן, זה אפשרי לחשוב, לשנות את הדמיון. בוא נגיד קובץ במחשב, אתה יכול לעשות קופי פסט שהוא יהיה פעמיים, ואתה לא יכול להגיד, הוא נמצא רק בתיקייה הזאת, וגם רק בתיקייה השנייה. כי או שהוא פה או שהוא פה. הנה, מסביר לך, תני לו דוגמה מקובץ במחשב. הנה, קובץ במחשב. קובץ במחשב. אני רוצה שיהיה בשני קבצים אבל. אני מבין, אבל לא יכול לתאר. קח כסף הבנק, יש לך שני חשבונות, רואים לך? יכול להיות שיש לך פה 100 שקל ופה 100. אבל לא יכול להיות שיש לך רק 100 שקל, שה100 שקל שיש לך נמצאים רק בבנק הזה, ובאותו זמן הם נמצאים רק בבנק השני. אי אפשר. זה לא 200. ה100 שקל... אי אפשר. אז אני יכול להגיד שיש לי 200, אני לא יכול להגיד שיש לי רק 100 שקל, באיפה הם נמצאים? שם וגם שם. אי אפשר, אי אפשר. תחליט, לא שם שם, לא שם שם. כשאתה אומר את הדברים האלה, אתה מתכוון אולי לפרספקטיבה של הכלום, של... נכון, נכון, נכון. ששם. נכון, נכון, אבל כשאתה בטוח... נכון, אבל כשאתה בטוח... למה אתה בעצם לא מעניין? למה אתה בעצם אומר לי? אני רוצה לחדד לכם מה זה נקרא אמת מזוכחת. שכשאתה רואה קיר, זה אומר שאתה רואה קיר. אבל לא רק כשאתה רואה קיר זה אומר שרק אתה רואה את הקיר, אלא גם כשאתה בטוח שהכסף שלך נמצא רק בבנק הזה, אולי הוא נמצא, אולי בכלל אין לך, אז אתה יכול לדמיין. אבל אולי גם אין לך וגם יש לך, זה אתה לא יכול לדמיין. זאת אומרת, אני מוכן לדמיין שאולי אין לי שום דבר. אני מסוגל לדמיין שאולי יש לי הכל. אבל לדמיין שגם יש לי הכל וגם אין לי שום דבר, אבל... זה אין אפשרות כזאת. לא, יפה, יש גם אפשרות כזאת. זה האפשרות להגיע לאחד? לא, שאם אתה בראש מצליח... אם אתה מצליח לדמיין כזה דבר, אז אתה לא יודע יותר שום דבר. אם אתה יכול לדמיין... אם אתה יכול לדמיין שיש לך הכל, ובו זמנית לדמיין שאין לך שום דבר, בו זמנית, אז אתה בעצם, אז מה יש לך? כלום. אז לא יודע, לא יודע. לא יודע. כי אני גם מדמיין שיש לי הכל, גם מדמיין שיש לי שדבר, אז אני לא יודע. אתה בא לא יודע. עכשיו, מה אני אומר? אני קצת יותר מלא יודע. מה אני אומר? שכשאתה אומר יש לי משהו, שזה יבוא מתוך המקום שאני לא יודע בכלל. לא יודע שום דבר. עכשיו, ואז אנחנו חוזרים לשאלה הראשונה. השאלה הראשונה אומרת, איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שמלכתחילה הוא יתייחס למציאות כפי מה שהיא. מה זה אומר להתייחס למציאות כפי מה שהיא? זה אומר שכשאתה רואה קיר, תזכור שזה אתה רואה קיר.
כשאתה רוצה לאכול, תזכור שזה אני רוצה עכשיו לאכול. זה לא משה חייב, זה משה אני עכשיו רוצה. כשאתה רואה מישהו זה, תזכור שאתה חושב ש... תזכור שהכל זה סובייקטיבי. עד כדי כך, שאפילו חוויה סובייקטיבית עצמה, גם היא עצמה תתערר והיא תתאפס עם ההיפוך שלה. אוקיי? עכשיו, השאלה היא זה איך עושים את זה. נכון? שלא אמרת איך עושים את זה. לא, אבל איך אפשר להגיע לזה? לא, הסברתי מה לעשות. הסברתי איך, אתה יודע, זה כמו הסברתי איך מגיעים לראש האברסט, מטפסים ככה וככה וככה וככה. אבל לא הסברנו איך לטפס, כאילו איך אני יכול למצוא את הכוח לטפס. מי אמר שאתה הולך לטפס? בסדר, חכה. תראה, אתה רוצה להגיע לאחדות, תזכור שכשאתה רואה דלת שהיא פה, תגיד אולי רק שם, ובו זמנית היא גם רק פה. הבנו איך לעשות. אבל איך אני יכול להבין, אבל איך אני אעשה את זה ביום יום? יש קטעים, אתה יודע, שאתה מדבר, אני לא מבין אותך. זה קטע מוזר. אני שומע אותך, אני לא מבין אותך. זה ברור, מה. אבל תגידי לי שהוא הסביר על הדרך, לא הבנתי, שהוא הסביר על הכסף. לא, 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 לא. דברים שאני אמור להבין, זה מוזר. אני שומע אותך, ואיזה מה הוא אומר, תגיד. לא יודע, זה מוזר. נראה, אבל זה רק פה, בדרך כלל. אני יושב, נכנס לזה פוקוס, אני שומע אותך, בוא, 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 ואני לא יודע, מה הוא עושה שם? הוא סובל מהפרעת קשב וריכוז. אוקיי. מה שקורה, שהוא נמצא פה, הוא לפעמים מרוכז בדברים אחרים. עד כדי כך שלפעמים שאני מדבר, אתה אומר, תסביר, הוא לא שם לב. אפילו שהוא זה, הוא לא שם לב. אני לא יודע מה אתה אומר. עכשיו, הוא כל כך מרוכז במשהו, שהוא לא מצליח להתרגל. עכשיו, מה שקורה אצלו, שהוא חושב שזה שהוא לא מבין מה אנחנו מדברים פה, זה לא בגלל שהוא הגיע לאחדות. זה לא מבין את זה. לא, גם זה, אבל אני לא מבין את זה גם. מה אחתות? איזה אחתות? אתה לא יודע אפילו אם אני צריך להגיע. הוא פעם מתחכן. לא, אני באמת לא יודע למה... תקשיב, אתה צודק. כשאתה לא מבין אותי זה משתי סיבות. גם כי באופן כללי אתה לא מבין שום דבר, וגם כי אתה פשוט לא מרוכז. שתי הדברים נכונים. זה נראה לי שאני כן מרוכז אבל. המוח שלך לפעמים בתת מודע עסוק באיזה משהו, שאתה אפילו לא יודע להגדיר אותו. כן. אתה כל כך נמצא שם, גם שאתה לא יודע מה הוא, אתה כאילו מחפש מה הוא, מה אני מנסה. לפעמים אתה לא יודע שאתה נמצא כאילו. נכון, אתה כאילו מנותק. משהו כזה. מה שנקרא, זה סוג ש... אם הייתי לומד פסיכולוגיה, אז הייתי אומר לכם את כל השמות הפסיכולוגיים. יש לך הפרעת אישיות, הפרעת ניתוק, הפרעת דה-פרסונליזציה, אני יודע מה זה שמות. לא, לא, כי הפסיכולוגים מביאים לך שמות. לא, יש, כאילו, כל התופעות יש להם איזה שמות. סתם לא נתנים שמות. שיהיה ספר. שאם אתה בא לרופא, לפסיכולוג, דוגמה, אתה בא לפסיכולוג, אתה אומר לו, דוקטור, אני לא מצליח להתרכז. מה הוא יגיד לך? אני לא יודע מה להגיד לך. זה מה אתה אומר? אני אומר לך, רגע, רגע, רגע. תחשוב שאתה גם מתרכז, תחשוב שאתה גם לא מתרכז. אין לו מה להסביר, אז הוא הולך רגע, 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 אתה יודע, נכון, אנשים חכמים בדקו, כאילו שיש לך הפרעה. וואלה, מה, יש לי הפרעה? כן, יש לך הפרעה, אבל אל תדאג, לרוב האנשים יש את ההפרעה הזאת. אמר לו, רגע, אם זה לרוב האנשים, למה זה הפרעה? לא, אבל זה הפרעה. אז אמר לו, אז מה הפתרון? הוא אומר לך, או שתעשה איזה טיפול, שגם הוא לא עובד, או שתיקח כדורים. שזה גם זה לא עובד. כאילו, זה לא עובד בסוף. בסדר? כאילו, למשוך, איך שאומרים, זה כמו נגיד עם ניצולי השואה, שאומרים, בוא נדחה להם את הקצבאות, בינתיים הם מתים. עכשיו, זה כאילו, נגיד, הכדורים וזה, למה נותנים לך כדורים? כי אומרים, תראה, הוא לא יטריד אותנו עוד 60 שנה. בוא נמשוך זמן. נחליף לו כדורים, עשה טיפולים פסיכולוגיים, אולי הוא ימות קודם. כי זה יכול להיות שהוא ימות, ואתה תגיד, הנה, הטיפול הצליח, הוא לא יתלונן. הוא לא יתלונן, כי אבל אם הוא ממשיך לחיות מספיק זמן, הכדורים לא היו עובדים, הוא היה חוזר. טוב, חזרנו לשאלה הראשונה. איך בן אדם... לא, הוא כזה כל כך טוב שהוא צחקים וצריך לחכות. תלוי אצל מי. יש אנשים שהרבה שנים עוד לא קלטו שזה לא עובד. שמה לא עובד? שכדורים לא עובדים. הם לוקחים כדורים, פסיכולוגים, פסיכיאטרים, והם עדיין מדחיקים את זה שהם צריכים לטפל בשורש. אז זה עובד או לא עובד? זה אומר שזה עובד חלקית, אבל בטווח הרחוק זה לא עובד. בסדר, זה כמו נגיד, אני חיים אתה רעב, תשתה מים. זה עובד, אבל עד גבול מסוים. זה גבול מסוים, אתה בסוף רעב, אין מה לעשות. עכשיו... הפתרון. עכשיו שנייה, עכשיו בואו נסביר את השאלה. אז אמרנו, מה השאלה? השאלה היא זה איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב
שהוא תמיד יהיה, לא, שהוא תמיד יהיה, שהוא תמיד יצמד לאמת. זאת אומרת, איך אתה יכול תמיד יצמד לאמת? כן, שזה כאילו, זה לא, לא ביקשו לך לשקר. מה קשה? לא ביקשו לך לשקר. זה לא, כי אתה בעבודה, זה אנשים, אבל... תראה, מה, אתה צריך לשקר? זה חובר. לשקר? לשקר זה הרבה יותר, אתה הרבה יותר מתאמץ. אני, כשאני רואה מישהו, אני אומר, זה אני רואה אותו, לא צריך להתאמץ. אתה, לא, אני גם צריך עכשיו להתאמץ לחשוב שהוא באמת נמצא פה. למה אני צריך להתאמץ? אתה מתאמץ יותר. אני לא מתאמץ, אני יש קיר מספיק, יש קיר, לא צריך מעבר. אתה גם מוסיף, כנראה שמאחורם יש בניין, כנראה שיש בבניין אנשים, כנראה שהוא עבור אתמול, כנראה שהוא עבור... אתה מתאמץ מלא מאמץ. למה? לא מספיק לך שיש קיר, למה אתה צריך להוסיף גם שהוא היה פה אתמול, שהוא עבור... אבל להגיד, האמת היא הרבה יותר פשוטה. אילו, למה לך להוסיף? מי ביקש לך להוסיף? אמרו לך, אתה רואה אותו? תגיד, אני רואה אותו. למה אתה צריך להגיד, הוא פה? תגיד, אני רואה שהוא פה. זהו, כאילו, למה להגיד הוא פה, זה יותר מאמץ. כי אתה לא באמת חושב, כי אם אתה תבדוק בתוכך, אתה לא באמת חושב שהוא פה, אתה צריך להתאמץ להגיד שהוא פה. זה נקרא להאמין, אתה צריך להאמין שהוא פה. טוב, עכשיו מה התשובה לשאלה הזאת? אז התשובה היא, כמו תמיד, שיש הרבה תשובות. אין סוף תשובות. יש הרבה מאוד תשובות. עכשיו בוא נדלג, או נגיד במהירות, את התשובות היותר טובות. התשובה הכי טובה אומרת, אין פתרון. התשובה היותר טובה אומרת, אין בעיה. אוקיי? עכשיו בוא נלך לתשובה השלישית, שאומרת שיש בעיה, ואפילו נסביר את הפתרון. התשובה אומרת, להצטרף.